שלום כולם, כאן ניה פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי הפעם לשבוע שבין ה-23 לינואר 2022 ל-31. פה אני מדברת על מה שקורה בשמיים ומשפיע על כולנו, בני ובנות כל המזלות ואיך להתמודד איתו טוב יותר על האנרגיה במרומים. אז מה קורה לנו השבוע בשמיים? אנחנו מתחילות עם בעצם תהליך האמצע של נסיגת מרקורי, ברגע שמרקורי פוגש במלך, בשמש. שלום ג'ורג'יה, שלום לך. יש לך משהו להגיד על הקזימי של מרקורי? באמת, אנחנו נשמח לשמוע. סליחה, כן? היא פשוט לא יודעת שאני מצלמת. אז כן, אני מצלמת. אז מרקורי בעצם פוגש את השמש. הוא נמצא בצמידות עם השמש, שזה זמן על פי העתיקים שבו בעצם היו עושים טקסים. היו מנסים לחשוב איפה אנחנו רוצות ורוצים להיות בעוד 3 חודשים מהיום, הן מבחינת המערך החברתי שלנו והן מבחינת התכנון שלנו קדימה באופן אישי ובסביבה. אז זה באמת זמן מצוין להתכווננויות האלה, הימים האלה, מה שניתה עכשיו מנץ בחודשים הקרובים. זוהי התחלה של תהליך, אם תרצו, כמו שיש ירח חדש, זה מרקורי חדש, בצמוד אל השמש. והתהליך המרקוריאלי שאחראי על המחשבות שלנו, שאחראי על הרעיונות שמדריכים אותנו, בעצם מתחיל מחדש וניטה בימים האלו. 24 לחודש הוא יום שהוא קצת קשה מבחינה תקשורתית, יש מרובע אל הירח ואל מרקורי, מרקורי שפוגש את השמש. הוא כן טוב לפעילות ספורטיבית, הוא כן טוב לפעילות גופנית. הימים האלה הם ימים שהרבה יכול להשתבש בהם. תזכרו שאנחנו עדיין בנסיגת מרקורי. אל תצפו מלוחות הזמנים להיות כפי שהם. הכל משתנה, ואורך הרוח הזה שאתם שומעות ושומעים אסטרולוגיה, מודעים לעניינים ומובינים שלוח הזמנים עתיד להשתנות, שההחלטות עתידות להתעכב, ששינויים עתידים להתרחש, כבר נותן לנו אורך רוח ומצב רגשי אחר לגמרי להתמודד איתו עם הדברים. ה-25 לחודש הוא מאוד כזה, הוא יום טוב לעבור איתו ביחד עם אנשים אחרים. ה-26 הוא יום מצוין להשראה, הוא יום מצוין לפעילות שהיא יותר קשורה לטבע, יותר קשורה לרוח, יותר קשורה לכישרונות שלכם, יותר קשורה למוזות, יותר קשורה לאמנות. וה-27 הוא יום לא להגזים בו בדברים, פשוט לא להגזים. למנוע הגזמות. ה-28 הוא יום C מבחינת החודש של אנרגיה של ריפוי, אנרגיה רגישה, אנרגיה שגורמת לנו בעצם השמש במשושל חירון, זה זמן מצוין לריפוי, ריפוי בעזרת אנשים שחשובים לנו ואהובים אלינו וקרובים אלינו בחיים. מרקורי גם נמצא בקרבת פלוטו, הוא נצמד אל פלוטו, ובאמת זה זמן מעולה למחשבות שלנו להשתנות, להבין את עצמנו לעומק. ונוס, גם במשולש לאורנוס, לא מדויק, אבל עדיין משולש, ולכן זמן מעולה להכרה של אנשים חדשים, להצטרפות לקבוצות חדשות, למעגלים חדשים, לערבב מחדש ולעדכן את העולם החברתי שלנו בזמן הזה. ה-29 הוא יום שצריך לקחת ממנו צעד אחורה מהרגש ולהבין את עצמנו יותר טוב. יכול להיות כיף של יום, שלא תבינו לא נכון, ובמיוחד הערב. אבל הבוקר קצת לחוץ. אנחנו נכנסים ב-30 לחודש לאספקט המדויק של שמש במרובה לאורנוס. זמן של שינויים מהירים, זמן של עדכונים באיך שאנחנו עושות ובמה שאנחנו עושות. יכול להיות אם אנחנו הורים, אז זמן של עדכון ביחסים עם הילדים שלנו ובאיך שהילדים שלנו נתפסים על ידינו. אם אנחנו ילדים של הורים שעדיין בחיים ובתוך מערכת היחסים איתם, גם מערכת היחסים הזו משתנה. זה זמן של עדכון בכל הדברים האלה, גם במה שאני עושה, איך שאני עושה את זה, וביחסים שלי עם הדור מעל ועם הדור מתחת. היו גמישיות, היו גמישים, תנו לחדש להיכנס לחיים שלכם, תהנו לקחת עצמכם למקומות שטרם הייתם בהם. וב-31 אנחנו מגיעים לירח חדש, ועליו אנחנו כבר נדבר בסרטון הבא. בעצם הימים שבהם ההחתמה האנרגטית של החודש מתרחשת,
עבור כל המחזור הערכי הבא של 29 ימים, ולכן זה חשוב לשים לב לעצמנו אנרגטית ב-30 וב-31, אבל על הירח עצמו אנחנו נדבר בסרטון הבא. כפי שאמרתי לכם כבר בעבר, אני מנסה לפשט לכם את האנרגיה בשמיים, ולכן אני רוצה להגיד לכם שלאורך ה-23 וה-24 יש לנו את הקזימי של מרקורי, יותר ב-23 מב-24, ואנחנו מרגישות את הנטיעה מחדש של המהלכים שלנו, המחשבות שלנו יכולות להשתנות, זמן מצוין לעשות צרמוני. ונוס במשולש לאורנוס לאורך כל הזמן הזה, ואנחנו מרגישות את השינוי, את הצורך גם לעדכן הן את העולם החברתי שלנו והן את איך שאנחנו מכניסות ערך לתוך החיים שלנו, קרי כסף ובכלל סיפוק. ה-28 בינואר מרקורי פוגש את פלוטו, אנרגיה טרנספורמטיבית, מחשבתית, פסיכולוגיסטית, תרפיוטית בשמיים. צריך להיזהר שהמילים שלנו לא יהיו עוצמתיות מדי, אנחנו עלולות בזמן הזה להיות קצת אכזריות בביטוי שלנו, להוציא החוץ את דברים שאנשים אחרים משתדלים להחביא, וזה גם זמן בעיקרון שאנחנו יכולות לחוות גילויים בסביבה שלנו, בציבור, חשיפות, קונספירציות שפתאום עולות על פני השטח, זמן מצוין גם לכאלה דברים. השמש מרובה לאורנוס 130 לחודש, גם ב-31 ואילך, ואנחנו נכנסות לזמן שבו ונוס צמודה למרס במרובה לחירון בשבוע לאחר מכן, שזה כבר זמן קשוח יותר, אנחנו נדבר על זה יחד עם הסרטון עם הירח החדש, אבל אני הייתי מציעה לכם עכשיו לעשות את כל השינויים, להיות גמישים, לקחת דברים בקלות, לחזק קשרים קיימים, כי הזמן בעוד שבועיים יכול לדרוש מאיתנו יותר, פשוט מאוד. אני רוצה להזכיר שיש קבוצות שנפתחות כל הזמן, אני חושב גם קבוצת מתקדמות וגם קבוצת מתחילות שצריכות להיפתח בזום, שאם אתם רוצות להירשם אליהם, לפנות אליי, כל הפרטים, איך ליצור איתי קשר בשקופית בסוף הסרטון, וכמובן גם לקריאות אישיות, יש עכשיו 20% הנחה על הכל בגלל האומיקרון, שווה לנצל את זה, המחירים טובים. אני רוצה להודות לכם שאתם משתפות ומשתפים, אני רוצה להודות לכם שאתם מגיבות ומגיבים, זה חושף את הסרטונים האלה לעוד אנשים. כניה פיילר מאחלת לכולנו שנחיה הרבה ונשגשג, אמן.